שלום לכם. במשך השנים כל מיני נגנים שואלים אותי מה היה הבייסליין במגפת של ברוך. הבייסליין בבית השני שהולך ככה. אז אני הולך לנגן לכם אותו כדי שתדעו שזה באמת היה. הבייסליין הזה הוא למעשה מנגינה מקבילה למנגינה של השיר. זה קורה הרבה לבאך. שהוא מנגן ביד ימין מנגינה אחת וביד שמאל מנגינה אחרת, אולי זה משם. אני יודע שיוני רכטר איכשהו מאוהב בבייסליין הזה, יכול להיות שהוא אפילו כתב אותו, כתב חלק, ואנחנו מנגנים אותו ביחד בכבד. זאת אומרת, הוא מנגן ביד שמאל על הפסנתר, אני מנגן על הגיטרה, בס, אותו דבר. נרוץ. בסוף עשיתי כבר חדש. אין את זה במקום. ביי.